שלום לכולם, זה מייק קמתי. אני בדיוק מעלה סרטון על כמה מילים על המצב וקצת פרטים על כמה דברים חשובים. אני אשמח שתסתכלו ותקשיבו. אני מדברת אליכם, ללב שלכם וכולי. וגם מי שלא נתקל בווידאו הזה, אני רק רוצה להגיד שתהיו חזקים בתקופה הזאת. עברנו מלחמות קשות יותר, נעבור גם את זה. יש לנו צבא חזק, עם ישראל חזק. הטוב בסוף ינצח, ככה אני מאמינה. ולפעמים צריך לקרות דברים קשים בשביל שאנחנו נתעורר ונתחיל לעשות משהו בנידון. ואני מקווה שהצבא שלנו יכנס ויקרא להם את הצורה, כמו שאומרים, ושיפסיקו לפחד וסוף סוף יעשו משהו קיצוני. פשוט נפסיקו לפחד מה יגידו עלינו העולם, ופשוט נתחיל לדאוג לעצמנו. זהו, ועקב זה, ותראו את הוידאו הזה, אני אומרת כמה מילים ומסבירה קצת דברים. גם בקשר לוידאוים שבטעות עלו לי בזמן לא טוב, חבר'ה, הוידאוים האלה עולים, זה לפעמים לוקח ימים שלמים, שעות, אז אם קורה משהו בשעה 5 בצהריים, והעליתי סרטון בבוקר, והוא עדיין בתהליך העלאה, והוא רק מגיע בשעה 8, אז אנשים לא מבינים מה זה לוקח זמן הדברים האלה, וזה לא מכוון, ולפעמים זה בטעות. אבל אני עדיין חושבת שזה משהו שיכול להסיק ולהרגיע ילדים ולעשות שמח גם בתקופות קשות. זהו, אז באמת אני אשמח שתראו את הוידאו ההוא, אני מסבירה קצת. עכשיו מה שאני רוצה לעשות עקב המצב, בא לי איזה רעיון, לעשות את כיפת מגן. פחות או יותר, בעצם אני אעשה, יש לי רעיון לעשות מין משהו שהוא כמו טיל שנכנס לתוך העיגול, לתוך הדבר הזה של הכיפת מגן, ויורה החוצה. אין לי מושג איך לעשות את זה, יש לי קצת מושג, אין לי דוגמה, אבל יש לי רעיון שזה יכול להיות מאוד נחמד. מי שבא לו ככה לאור המצב, לעשות את כיפת מגן שמגינה עלינו מכל הבלגן שיש שם. זהו, ככה. אז עכשיו אנחנו מוציאים, בעצם זה שני שלבים מאוד דומים, אחד יהיה גדול, שזה בעצם החלק הזה שנכנס הטיל, והטיל עצמו שיוצא ממנו. אז אנחנו נוציא את האמצע, ואני עכשיו, רגע, אוי, זה קשה. בלה בלה בלה, נו, זהו, הסתבכתי עם זה. אני לא חייב לסובב, אני מסובבת, עושה צעד אחד לפה, צעד אחד לפה, כי גיליתי שזה מאוד נוח לי לעשות את זה. לא חייב, אפשר לעשות שניהם אותם צדדים, אפשר גם לעבוד על החלק הקדמי, איך שכל אחד איך שנוח לו. נשים את זה פה. אוקיי, אז אפשר לעבוד על זה ככה, צד אחד לפה, אני פשוט עובדת ככה ומסובבת כל פעם. אז אנחנו נתחיל להכין את הטיל, ואחר כך נכין את החלק הזה שזה יוצא ממנו. אם אני לא טועה, הטילים הם בצבע לבן עם שחור, אני חושבת, אולי קצת כסף, אני לא ממש סגורה על איך הטיל נראה. ניקח שחור כזה. אולי הייתי צריכה קודם לעשות את הצ'ופצ'יק של הטיל. שכחתי. לא, נראה לי יהיה בסדר. טוב, אפשר לעשות קצת מכסף בהתחלה. אוקיי. אז תבחרו את הצבעים שאתם רוצים שזה יעטיל שלכם, מי שרוצה יכול לעשות גם בגוונים ירוקים. אני אעשה אחר כך את החלק העבה בירוק. אז לקחתי פה קצת כסף. רגע, לא את זה. נעשה עם הכסף המיוחד הזה. כסף אפור או לבן, איך שבא לכם. יפ.
אז אנחנו לוקחים את זה. רגע. אוקיי. ככה, אנחנו לוקחים את זה ועושים X. רגע, אמרנו עטיל, אנחנו נעשה על קטן. אופס. לוקחים את זה, עושים X. אוקיי. לוקחים את זה, עושים X. זהו, רק שיהיה כזה סגור. לוקחים, שמים פה גם X, X, X ו-X. אוקיי? עכשיו, רגע, זה נעלה. מקווה שאני עושה את זה נכון, את החלק הזה, כי... עכשיו, אנחנו לוקחים את האחד הזה שלמטה, ונעלה אותו. צד שני, מפה. כל אחד איך שעשה, זה לא משנה. אפשר לעשות, אמרתי לכם, הכל לאותו צד. אוקיי? עוד פעם X. עכשיו רגיל בלי X'ים. ונעלה את שתי הגומיות למעלה. שתי הגומיות למעלה. באים מפה שתי הגומיות למעלה. שתי הגומיות למעלה. זהו, עכשיו אפשר לעשות עוד אולי פעם אחת עם כסף וכבר להתחיל את הלבן, או נעשה שחור ואז נתחיל. אפשר לעשות איזה פס אחד בשחור. אוקיי, יש לי פה שחור. סתם אני ממציאה, אני לא יודעת איך הטיל נראה בדיוק. רגע, אני אמיך טיפה. אוקיי, תופסת את שתי הגומיות מעלה, שתי הגומיות מעלה, סובבת, שתי הגומיות מעלה, שתי הגומיות מעלה. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל עם הלבן, ואתם יכולים לקבוע את האורך שאתם רוצים. יופי, זה דווקא אני רואה בקצה שזה יוצא לנו טוב. אבל עשיתי את זה טעות. עכשיו נזכר, שמתי לב שאני התבלבלתי טיפה. אני אעשה שזה יוכל יהיה לצאת. אנחנו בונים את החלק הזה של כיפת מגן, את הטיל, ואת החלק שהטיל יושב בפנים. ממש ממש אני ממציאה את זה עכשיו בראש. אין לי שום דוגמה. יפה, אתם רואים? רגע, זה יצא טוב, החלק הזה. וואי, חם לי.
אפתח את ה... זהו. רק שנייה, חברים שלי. קצת אוויר נפתח. רק שנייה. האמת, אני קופצת מכל תזוזה, מכל דבר. האזעקות פה, גם התעוררתי עם האזעקה בבוקר. זה מבהיל, מכל דבר קטן אני קופצת, כל בום, כל זוזה. זה התחיל לעשות לי קצת חרדות, אבל אסור, אסור שזה יקרה לנו. אנחנו צריכים באמת לנסות להיות בשגרה עד כמה שאפשר, כי אם לא זה ממש טראומות, זה יכול לגרום טראומות גם להמשך. צריך להסיק את עצמנו, לעשות דברים, לדבר, לצחוק, זה בסדר. לפעמים בזמן כזה הכי טוב לעשות. איזה יופי. זה היה כמו עיפרון. אבל בסוף אנחנו נעשה את הצ'ופצ'יק של הטיל, יהיה בסדר. יכול להיות שהייתי צריכה לעשות את זה יותר גדול, אבל אני רוצה שהחלק שהוא יושב בפנים, זה צריך להיות מאוד ארוך, זה כן. מאוד מאוד ארוך. יש כמה שיטות לעשות את השפיץ של הטיל, נראה, אני לא זכורה. הייתי צריכה לעשות את זה טיפה יותר גדול, אבל לא נורא. גם בגלל שזה הקטן, לא הייתי צריכה לעשות, אני חושבת שלא הייתי צריכה להפוך את זה, זה... זה פחות נוח. שזה ארוכים זה כן נוח, שזה מאוד מאוד גדול זה נוח לעשות צד צד, אבל בקטן זה היה מיותר כרגע, אבל לא נורא. להיות מאוד ארוך. בואו נראה מה הם אומרים. רגע, לא אומרים הרבה. עד שיהיה ארוך ארוך הטיל שלנו, שיראה כבר כמו טיל. עכשיו למה אני מותחת את זה? שאם עושים כך, לפעמים החלק הזה בורח, ואז זה בסה. אז אני מותחת, אני עוקפת את זה, שזה יצא טוב. אחד הדברים הכי קשים, שיש את האזעקה, זה סקאי שהוא צועק, הוא יותר מלחיץ אותי, הנביחות שלו, מאשר האזעקה. והוא לא רוצה לצאת לחדר מדרגות, אין לי ממד. הוא לא רוצה, הוא מפחד. הוא צורח ו... זה בלגן איתו. אז אני כבר נשארת איתם בבית. אם יפול עלינו טיל, נמות כולנו יחד. טפו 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 חס וחלילה. אבל אני לא אצא למדרגות והם יישארו פה לבד. אין מצב כזה. זהו. אמ...
עוד טיפה, עוד איזה 2-3 נראה לי. היום את אגיד לכם בערך כמה שורות עשיתי, יהיה לכם יותר קל. נראה, האפורים זה החלק הראשון, 1, 2, 3, 3 אפורים, שחור 1, ואז הלבן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 כרגע, 10. מה שיש לי פה זה 11, עכשיו אנחנו עושים 12. נעשה 13, בשביל ככה לפרוטוקול, אחרי השחור. אז בערך זה יוצא 20, הכל בבת אחת, עם האפור והשחור. אוקיי, אני חושבת שזה מספיק ארוך. עכשיו, יש לי אופציות. זה להקטין את זה ולעשות על 3 ויהיה לנו שחור כזה שיוצא, או להרכיב לזה איזשהו משהו. אני אחשוב, בואו ננסה. 1. אולי יש לי רעיון. ניקח את זה, את הצד ככה שהוא חצי כאן לכיוון הזה, וניקח את השחורים האלה ונעשה אותם על כפול. אוקיי, על כפול השחור, על כפול. אוקיי, עוד אחד נראה לי על כפול, נראה שזה בסדר. נשים פה קט בין 1, 2, 3, 4, 4 קט בין, לא 3, זה אוקיי. אוי אוי, ברח לי. טוב, 4 ו-3, ננסה, זהו, 4 קט בין, קצת היה לי קשה לעשות את זה. נכניס פה, נזיז, נעלה. וואי, איזה סוג כזה מאוד נמתח, זה לא שחור רגיל, זה שלב כזה, השחור הזה, אם יש לכם מסרגה לא ברזל, אז עכשיו אני אשבר מרוב שזה חזק. וואו, הנה, יופי, אתם רואים? קטן קטן. עכשיו אנחנו צריכים לשים את זה כאן, כאילו הטיל. אז אני אקח רגע שתי גומיות. אנחנו מעבירים את שתי הגומיות פה, כמו שעושים מקור. ואנחנו נשים את זה פה. או, רגע, שנייה, לא. נעשה פה. ואולי נשים אחד פה גם. את הגומיה. ואחד פה, אוקיי? הבנתם מה עשיתי? לקחתי את שתי הגומיות ושמתי אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה. ואז זה יישב באמצע, לפי דעתי. ואז מה שנעשה, אנחנו, רגע, נשים עוד פעם גומיות. שמתי את זה, ויש לנו שתי גומיות, ואז שמתי את שני הגומיות לפה, ואז הפרעתי גומי אחד לפה וגומי אחד לפה, אוקיי? עכשיו שמתי גומיות, ואני, אני אראה לכם רגע, אני ממציאה את זה פשוט, אני לא... עכשיו יש לנו פה שתי גומיות, יש לנו פה שתי גומיות, והשלישי של ה-X. אז את כל הרביעייה הזאת אני מעלה, את כל השלישייה הזאת, את כל השלישייה מעלה, את כל השלישייה מעלה, את כל השלישייה מעלה, אוקיי? וככה זה נראה לי פשוט יהיה יותר טוב. אני לא יודעת אם לעשות עוד סיבוב או לא.
אוקיי, לא. יש לנו עכשיו שניים, נכון? אחד, שתיים. אפשר לא לעשות את זה, אבל אני נראה לי אעשה. אני לוקחת את הלמטה ביותר, תיזהרו שלא יברח, אם זה לא הלמטה זה יתפרם, ושמה. את הלמטה, שמה. את הלמטה, מעלה. את הלמטה ביותר, מעלה. לפני שאתם עוזבים, תבדקו שבאמת זה נכון. אוקיי? ואז נשאר לי כאלה. ואז אני לוקחת אותם. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. תפסתי את כולם. עכשיו, מה שנעשה זה הטיל. רגע, לא יודעת אם נשים את זה כאן או כאן. טוב, אני לוקחת גומיה אחת לבנה ומעבירה אותה, את זה, את כל ה... מה שעשינו, וקושרת. עכשיו השאלה אם נורים נהיה לי כזה, אני לא יודעת אם לשים את זה פה, פה. איפה לשים אותו? אולי כאן? איכשהו יהיה באמצע. אבל אין לי אמצע. כך, לא משנה. לוקחת את זה, ו... אופסה, אופסי. סורי. לוקחת את שתי הגומיות האלה שליפפנו וסוגרת. עכשיו יש לנו את זה, שזה נראה קצת מצחיק, ואנחנו נלפף את הלבן הזה עליו מלא פעמים. אוקיי? מלא פעמים ככה. זה יראה טיל. אוקיי? נכון, זה לא בדיוק, זה אמר לכם, זה קצת מזכיר לי פרעה. אבל זה הכי קרוב שאני יכולה להמציא כרגע מבחינת השפיץ. יכול להיות שיש שתי יותר טובה, אבל אולי רגע קצת לסדר את זה שזה ייראה טוב. אוקיי, לא, זה לא נראה טוב, זה מרגיז אותי. מה עשינו פה? זה לא יוצא באמצע. אבל אם אני אפרום את זה, שנייה. אולי צריך לשים את זה פה. אין, זה בעיה שאין אמצע כי זה ארבע. זה צריך איכשהו לסדר את זה כמה שיותר נראה לכם באמצע. זה פה אחת. שתיים, שלוש, ארבע, ו... לא יודעת, מין כזה... לשחק עם הגומיות שזה ייראה באמצע, זה מה שאני אומרת, אוקיי? סורי על העיכוב המוזר הזה. אוקיי. אולי אפשר לשים פה איזה משהו ככה, שנייה, אני מנסה משהו. אוקיי, אפשר לשים באמת עוד גומיה שחורה וללפף, שזה ייראה קצת יותר הגיוני, זה נותן איזו תחושה יותר טובה. אוקיי, אז זה הטיל שלנו. יכול להיות שזה גם טיפה ארוך, אבל לא נורא. זה הטיל שלנו. זה מה שהיינו צריכים לעשות. נכון, עשינו על XX, את האחרון היינו צריכים לעשות על רגיל, אז היה נותן את אולי את התחושה של המשולש יותר. טוב, זה בסדר. אני אשים איזה עוד גומיה פה, ואז זה יעשה את זה. אני מלפפת עוד גומיה על זה, שייתן תחושה קצת של עובי. זהו, זה נראה יותר טוב. ואז כאילו, אפילו עוד אחד הייתי שמה, שיראה קצת יותר טילי. נראה לי שזה טוב, הרעיון הזה. ככה זה שאני ממציאה על המקום, אז זהו.
טוב, אז זה ככה, זה נראה יותר טוב. ניפפתי כאן כמה גומיות שגם ייתן עובי כזה, וזה נראה קצת יותר טוב. אז זה הטיל. עכשיו אנחנו צריכים לעשות את החלק שהוא אף. אוקיי. אנחנו ניקח ירוק כמובן. ניקח כאלה ירוקים. סיפים ירוקים, צבעים ירוקים. ירוק כאב, איפה הירוק הכאב שלי? אוקיי. נכון, אני לא יודעת איך זה נראה. שנייה. הכי מפחיד אם יהיה זקה עכשיו באמצע המדריך. כיפת ברזל. בוא נראה תמונות, אולי... כן, זה מין ירוק כזה. זה מלא מרובעים. טוב, אנחנו לא נעשה את כל זה, זה הרבה עבודה. כי זה מלא, זה ענק. כאילו זה לעשות מלא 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 עיגולים, ואז אחד שייצא ולחבר, אנחנו נעשה רק אחד שמחבר. אני אקח את זה. בעצם אנחנו עושים אותו פעולה, אבל טיפה שונה. אנחנו ניקח חלק גדול יותר. את זה עשינו על 4, אז אנחנו נעשה על 7 או 8, ככה. באים לפה, אנחנו לוקחים גומיה, עושים אותה על X, ואז שמים X, ואז עושים עוד פעם X. רק הראשון, כי אנחנו רוצים שזה יצא נכון ולא... אנחנו רוצים שזה יהיה פתוח או סגור, זו השאלה. אוקיי, אז נעשה משהו אחר. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אנחנו נעשה גודל כזה. קבעה או כזה. אוקיי, גודל כזה. שימו לב מה אני עושה. לוקחת מפה, באה לפה. מטורף. מפה. באה לפה, מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה, אני מה זה ממציאה, ומפה לפה. אוקיי, אז רגע, עשינו את הכל מפה לפה, מפה לפה, מפה אולי מפה לפה אחד מפה לפה לא, אני חושבת אולי מפה לפה ומפה לפה בעצם עשיתי מלא איקסים בלי קשר לנשר שזה קצת בלגן יצא רגע, אני אעשה את זה שוב לאט ובזהירות לא יבלבל טוב, נעשה ככה 1, 2, 3, 4, 5 נעשה משהו אחר, רציתי לעשות משהו מסובך יותר אבל נעשה את זה יותר פשוט אוקיי? נעשה ככה, איקס לפה X לפה, אוקיי? X לפה, כמו התיק. X. X לפה. X לפה. X לפה. X לפה. ו-X לפה. אוקיי? אפשר לקחת אחד, שימו לב, מפה עד לפה X, מפה עד לפה X. זהו. סבבה?
עכשיו אנחנו עושים רגיל, אנחנו לוקחים X, אם אני אעשה איזה צבע אחר שיהיה לכם יותר קל להבין, קח את הירוק השני, X X, עשינו X'ים ככה, אחד גדול לפה, אחד גדול לפה, X X X X. עכשיו, חשבתי לעשות בתך פתוח מלמטה שכאילו מכניסים את הטיל, אבל זה כל הזמן ייפול, אז אני עושה כאילו נרתיק שהטיל יישב בתוך הנרתיק אבל יהיה סגור פה. מי שרוצה לעשות את זה פתוח שלא יעשה את ה-X'ים האלה, זה הכל. אוקיי, עכשיו עשינו את זה, אנחנו מעלים את כל הגומיות למטה על למעלה. כמו שעשינו קודם, לוקחים את שתי הגומיות ומעלים. שתי גומיות, מעלים, שתי גומיות, מעלים, שתי גומיות, מעלים, שתי גומיות, מעלים. אני במקרה שלי אני מסובבת וממשיכה מפה. שתי גומיות מעלים, שתי גומיות מעלים. היי, שלום אנג'ל. עוד שישו קטן. כן? מעלים. רוצה להגיד שלום וללכת? ו... מעלים. יופי. מורידה. וממשיכה. עכשיו נעשה, אפשר לעשות צבע צבע או שתיים שתיים. בוא נעשה צבע צבע שיצא כזה חקי. רגע בבי, אפשר את האמת לעשות בערבוב ואז זה יצא ממש מגניב. את האמת זה רעיון. טוב, עוד מעט נעשה, נתחיל עוד מעט לעשות את זה. קצת מפה, קצת משם, כל מיני גוונים ירוקים בלי סדר, ואז זה יכול להיות גם מאוד מגניב. אז את הראשונים נעשה עם סדר ואז את השניים לא. לוקחים את זה, מעלים, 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 מסובבת. עכשיו אני אעשה כל מיני, קצת מזה, קצת מזה. בלי יותר מדי, זה יכול לבלבל את העין, מי שקשה לו וחושב שיכול להתבלבל, אז שלא יעשה. וככה לעשות עד גובה שהטיל נכנס, עד גובה כזה שרואים חלק, עד הגובה הזה אנחנו רוצים שיראו את הטיל שנכנס ככה. עכשיו, אם לא הייתי מסריטה את זה, אז כשאני עובדת, הייתי עובדת נורא מהר, טק, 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 טק. ככה. ועושה. זה קצת יותר איטי שאני מסריטה את זה. מקפצה. מיו.
מישהו שואל בקשר לסדנאות או טעה אם יש או לא. אני מקווה שיש והכל רגיל. אני חושב שזה משהו דווקא חיובי, קצת לצאת מהשגרה, לעשות משהו כיפי. אני חושבת שלא צריך להפסיק לעשות דברים. צריך באמת לא ללכת לחוף הים, אוקיי? שזה מקום מאוד פתוח, מאוד מסוכן. אבל יש מקומות שלא נראה לי שכדאי לא לעשות או לא זה. אני חושבת שדווקא, ואני מקווה שעד הימים של הסדנאות, בלי נדר, כבר הדברים יירגעו קצת, שאין לנו הפוגה. או מקסימום, במקרה הכי הכי גרוע, הכי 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 גרוע, נזיז את התאריכים ועדיין נקיים את הסדנה. אני יודעת שהרבה מחכים לזה, אבל לא נראה לי שצריכה להיות סיבה, לפחות כרגע. מקווה לטוב. כרגע הכל מתקיים כרגיל. אם יהיה איזה שינוי, אז אנחנו נדבר אישי עם המשפחות שנרשמו. כרגע הכל כרגיל. יופי, אתם רואים שזה יצא לי סבבה מאחורה. נראה אם עלה לי הסרטון של כמה מילים שלי. עלה, יופי. זה היה מהיר, שזה יופי. אוי, מה עשיתי? אופסי, אופסי דופסי. יופי, אני רק מעבירה בשידור חי איתכם לדף הפייסבוק שלנו, שלכולם, ככה קצת ממני. זהו. ואני חייבת עוד קפה, SOS. זהו, העליתי לדף פייסבוק כמה מילים ונמשיך. אם יכלת הייתי שמה שיר יפה, אבל אני לא יכולה, אסור לנו לשים. כאילו אני יכולה בדף שלנו, אבל לא בזמן שאני עושה. בוא נראה איך זה יוצא. בינתיים זה נראה כמו תיק קטן. רואים? שמים פה. יש לנו עוד דרך ארוכה. אז אני אמשיך, כשאני אגיע לחלק הסופי אני אראה לכם. אז תמשיכו. הנה זה, אתם רואים? יכול להיות שכן היינו משאירים את זה פתוח ואז אפשר היה להכניס מפה וכאילו להוציא. אולי כן היה אפשר. בסדר, לא נורא. מי שרוצה לעשות פתוח פשוט עושה את ה-X'ים רק על X'ים על איפה או טיפה לשיגור. ככה. זה יושב הטיל. עכשיו אפשר גם אולי לבנות את הריבוע הזה, שזה יושב ככה, כל הסיפור. לבנות איזשהו ריבוע. אני אישית לא הולכת לעשות את זה, אבל מי שרוצה,
לבנות איזה משהו שזה יישב, ולחבר על איזה משהו. עוד טיפה. עשיתי גם קצת שינויים, אתם פתאום פה עשיתי יותר ירוק, פה יותר זה. כל מיני כאלה. אני עוד טיפה אפשר אני צילמתי את זה בבוקר ונראה כמה זמן ייקח לי עד שזה יעלה. אני צריכה לערוך את זה טיפה או שלא, נראה ונראה כמה זמן. לפעמים המחשב מפתיע ולפעמים לא, זה תלוי. אוקיי, בואו נראה עכשיו. לי נראה שזה מספיק, נראה לי. כי יש גם את כל החלק הזה שאנחנו לא רואים. אני מקווה שזה מספיק, אוקיי? עכשיו, זה כן חשוב. שכחתי שאתם עושים את השלב שתופרים. אפשר עכשיו את החלק הסופי לעשות סיבוב אחד. סיבוב אחד, אולי בשחור או חום. נעשה שחור. סיבוב אחד. אוי. סיבוב אחד אני אעשה בשחור. זה הסיבוב האחרון. סתם אין קשר לנשר, סתם נראה לי שכדאי. עכשיו זהו, החלק שהם ככה וחלק ככה הם כן חשובים בשביל התפירה עכשיו. פשוט שיהיה נוח עכשיו את התפירה לעשות עם צבע שונה. אוקיי, עשינו. עכשיו מה שאנחנו הולכים, זה כמו התיק וכמו עוד דברים שכבר, כמו הספטון, מאוד בעצם זה אותו פרויקט, אותו דבר כמעט. אוקיי. אנחנו נכנסים לבפנים של הצד הזה. אני לוקחת מלמטה את השחור ושמה אף בצד הזה. ואז יש לי פה שלוש גומיות, שתיים של למטה וזה. אני מכניסה את המסרגה, מעלה את שניים האלה ושמה פה, מכניסה, רגע, שלא התבלבלתי, מקווה שלא, שמה, חכו אל תעשו רגע שאני יודע ש... נראה לי, לא, יש לי פה איזה טעות. לא יודעת. שנייה, שמה. כבר לא זוכרת. מקווה שאני עושה טוב, יש לי תחושה רעה שיש לי איזה טעות. יאללה,
יש לי תחושה רעה. רגע. משהו התבלבלתי. אבל שנייה, אל תעשו רגע לפני שאני בודקת את עצמי. אם כן, איזה פדיחות. ממש אבל. כי זה עבדתי עליהם. יש לי איזה טעות, אני לא יודעת מה. טוב, נבדוק את זה עוד שנייה. משהו עשיתי לא טוב. נראה אם זה קריטי או לא. אני מחברת את הגומיות פה. סוגרת. זה צריך להיות כמו הספטון. אבל יכול להיות שטעיתי. לא, לא, אני בסדר. גם חשבתי שהתבלבלתי. אני בסדר. הבעיה היחידה שזה... סקאי, שקט. אין סיבה, אין סיבה. רואים? אז זהו. זה הקסם. לא קסם. כיפת מגן. קסם זה של הערבים. ואני לא טועה. אוקיי? וזה יכול להיות מין קטע כזה. גם מחזיק מפתחות או משהו. וככה... סקאי! וזה... יוצא. זהו. מאיזושהי סיבה החלק הזה לא היה ברור, תלכו לספטון שעשיתי, זה אותו דבר, אני מקווה שזה היה ברור. יכול להיות שקצת מיארתי שאני חושבת על זה. מקסימום אני רגע ידגים, סליחו לי, אבל אני רגע ידגים לכם מה עשיתי, בסדר? רק שנייה. טוב, עשיתי רגע להתחיל, מה שאני עשיתי שם איזושהי טעות, הנה גם פה כבר יש לי טעות, איפה זה ברח? שנייה, פה ברח לגומיה, מה קורה? רגע, עםכם הסליחה, אוי אוי, נו. רגע, ברח לי פה שנייה. אוקיי, זהו. זה עכשיו רגע נסדר. אני פשוט כנראה שכחתי שם איזשהו שלב, אז אני אראה את זה רגע פה. כאילו הכל היה לי דאבל וזה צריך להיות על גומיה אחת. או שזה היה בסדר, לא יודעת. אני מראה שוב פה, אוקיי, איך עושים סגירה. זה פונה לכאן, זה פונה לכאן. אני מכניסה פה. מוציאה את הגומי מלמטה, שמה פה, אוקיי? אז עשיתי בסדר, אני סתם מבלבלת, הייתי. מזיזה את הגומי העליונה, לוקחת את שתי הגומיות מלמטה, שמה מעל שני אלה. עכשיו יש לי פה שתיים ופה שתיים. יכול להיות שהייתי צריכה לעלות כאילו את זה, ואז יש לי אחד, אני לא סגורה, אבל זה בסדר יוצא. מזיזה. ומעלה. אוקיי? מכניסה את זה, תופסת את שני האלה מלמטה ושמה פה. מסובבת. למי שהכל באותו צד זה עדיין אותו פעולה. מסובב, מזיזה ומעלה. מזיזה, מעלה, שמה פה. סיימתי, לוקחת גומיה, תופסת את זה, עושה קשר, אוקיי, ומוציאה. עכשיו זה נראה כמו פרח. אוי, המצאתי פרח. איזה קטע? עשיתי על שלוש פעמים, ותראו מה נהיה. זה יכול להיות טיליון. עושים את זה פה. מישהו רוצה לקשט את הכיפת ברזל שלו.
עם צבע כתום וזה יצא לי במקרה. אוקיי, זה סתם עכשיו. אז זהו. זה הטיל. זה הקסאם, כיפת מגן. יכול להיות שהייתי צריכה לעשות את זה טיפה יותר גדול, אבל אני חושבת שזה בדיוק יושב. ויכולתי להשאיר את זה פתוח, אבל זה בסדר. רגע, שייכנס עד הסוף, זה נכנס, לא? זהו. יש לנו כיפת טיל עם, עם המעטפת שלו. זהו, מקווה שאהבתם את הרעיון עקב המצב. תהיו חזקים, זהו מה שיש לי להגיד. נעבור את זה כמו שאנחנו עוברים הרבה דברים בעם שלנו. ביי.